אני לא מדבר על תינוק שנשבע, שיהיה ברור. השאלה, אני לא מצאתי אף פעם תשובה לזה, שאלתי אף פעם. אבל שיהיה ברור. בכל רב, כן. מי שלא מאמין, לא מאמין, הוא לא מאמין. למה שהוא ינאש? הוא לא מאמין. אתה אומר ככה צריך. שאלה טובה. שאלה טובה, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא ראה שום, הוא לא ראה אמונה, לא הוכיחו לו, לא היה בסמינר, הוא לא מאמין. אז אני אגיד לך משהו. אדם עכשיו... אפילו סמינר וכל זה, הוא אומר, לא משפיע. אני אגיד לך משהו. תקשיב טוב, תקשיב טוב. אדם עכשיו, אדם בא לחנות, הוא מחפש את המוכר, אין מוכר בחנות. הלו, יש כאן מישהו? עמד לידו איזה רב בירושלים, זה מעשה שהיה. אמר לו הרב, החנות הזאת אין בה מוכר. אז החילוני מסתכל עליו, אומר לו, כבוד הרב, מה אתה מתלוצץ? מה זה אין כאן מוכר? אומר לו, אני תאמין לי, החנות הזאת שנים מתנהלת לבד. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר, אתה רואה את כל הקופסאות שימורים עומדים בשורה? הם לבד קפצו לשם והסתדרו. אתה רואה פה כל הסולת, כל הסוכר, המדף, הקופה התחברה לחשמל, הכל לבד. אומר לו החילוני, מה אתה נורמלי? אומר לו, אני לא נורמלי, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. חנות עלובה, אתה לא מאמין שהיא מתנהלת לבד, אבל כל העולם, בעלי חיים, הכל, הכל הפקרות? אתה לא רואה שיש לעולם בוס ויצרן? עם כל הכבוד, יש עוד סיפור יותר יפה, זה שמוצא שעון. שעון, יש לי את זה בסרט שלי, תורה ומדע. אז הוא אומר, מה אתה משוגע? נכון. אז הוא אומר, זה אתה כן מאמין. אז התשובה לשאלה שלך היא, השכל מחייב. אם יש יצירה, יש יצרן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. ומעולם לא נוצרה יצירה ללא תכלית. מעולם. שכל מחייב. אבל השאלה, סליחה, אני כן. לא כופר. כן. אני שומר שבת. הבנתי, אני מבין את השאלה. כן. לא ניכנס עכשיו לפרטים. כן. אבל זה שאומר, מה, אתה עובד עליי, זה הפן, זה מכל המוסר, זה בסדר. אבל שהוא לא מאמין, כן מאמין, לא משנה, אבל לא מקבל עונש בשביל זה. זה שלא מאמין, כן מאמין, בסדר. כן מאמין, לא מאמין. הוא לא מאמין. אבל זה שלא מאמין שבסופרמרקט אין... כל מה שאתה אמרת, לא מקבל עונש. הוא מקבל עונש. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה הוא מקבל עונש. מקבל עונש, זאת השאלה. אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו, תראה, תשמע טוב. אתה צריך להבין דבר אחד פשוט. אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו שכל, חוכמה, בינה ודעת. בכל הדברים בחיים הוא מנצל את החוכמה שלו, איפה להשקיע, איפה לא, מה כדאי, לא, מי צדיק, מי רשע, איפה לתת, איפה לא כדאי. הוא כל הזמן עושה חשבונות. והדבר הכי חשוב, הוא בורח מהחשבון הזה. למה? כי הוא יודע... לא, כי הוא יודע שזה יחייב אותו. ברגע שהוא מודה שיש בורא לעולם, בשפתיים, מיד מה יגידו לו הדתיים? אז איך אתה מתעלם מהבורא עולם? נכון? יגידו לו. איך אתה מתעלם? לכן הנקודה היא כזאת. מצאו היום בעולם שיטה. מה אומר? לא מאמין. עכשיו, אני מוכן לעשות איתך התערבות. תביא 100 חילונים, נחבר אותם למכונת אמת, ונשאל את כולם אם הם מאמינים, אם יש בורא לעולם. כולם מאמינים שיש בורא לעולם, ומה הראיה? אתה לא מאמין לי, אני אקח אותך למחלקה של חולי סרטן ביורק אבניו, אני אבוא עם הכובע השחור שלי, ונעבור מחדר לחדר, ואני מבטיח לך, וכבר עשיתי את זה, שכל היהודים החילונים, וכל הגויים, יגידו לי, רבי, can you pray for me? אתה לא מסכים? בוא, אני אקח אותך שתראה. פרי למי? גם בצבא, שאדם בצרה, למי הוא צועק? השם, תציל אותי. תסלח לי, בשעה שאתה הולכים גם לפיליפינים, ושותים, אוכלים, מנסים כל מיני צורך. נכון, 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 אבל מה הראיה? כולם מחפשים את הבורא. כן, ביום צרה אקראיך. אתה שומע, תשמע טוב, נכון. אבל עדיין, תראה, אני אגיד לך, למה העונש, אני אגיד לך מה, שהוא אומר ככה, הוא מאוד מדעי, אני לא ניכנס עכשיו לפרטים, זה כך שעות, וכל אחד רוצה לגמור. הוא אומר ככה, חס וחלילה, לא רוצה לקים לא יפה. הוא אומר לי, אני, גם לא מבין, שבן אדם,
עשו לו, אין לו יד, שהיה לו תאונה, משהו, שהוא אומר שהוא הולך להתפלל, וזה גודל לו שוב פעם, אז אני אמין. כן. ככה הוא מדבר. תשמע, אתה צריך לתת לה... אתה צריך לתת לו את הסרט שלי, תורה ומדע, פה יש לך, תיקח, בעברית, באנגלית וברוסית, תחליט. תן לו לראות את זה, הוא לא ידבר את השטויות האלה יותר, אחרי שהוא יראה את זה. אני אגיד לך מסקנה סופית. מסקנה סופית, ככה, העניין הוא ככה. אני תמיד שאלתי שאלה, לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד שונא עובדי עבודה זרה. שונא עובדי אלילים. רואים את זה לאורך כל התורה. להשמיד אותם, לא להשאיר מהם זכר, בלי רחמים. אני שואל אותך, ביני לבינך, עם יד על הלב, מי יותר גרוע? אחד שעכשיו רואה את השמש, הוא חושב שהשמש זה הקדוש ברוך הוא, מתפלל לשמש, בדמעות, בדבקות, אומר, הוא חושב שזה השם, השם היקר, ריבון העולמים, תעזור לי, אני ככה, אני צריך פרנסה, מתפלל יום יום לשמש, או חילוני, אגיל באוזן, אוכל מה שבא לו, מעשן, חלל, אין לו דין, אין לו דיין, לא מאמין בהשם, לא מאמין בכלום. מי יותר גרוע? מי יותר גרוע מבחינה רוחנית, מוסרית? מי יותר גרוע? אני שואל אותך, אם עכשיו היית צריך לבחור אחד מהם להיות שותף שלך בביזנס, אחד מהם, זה מהנדס וזה מהנדס, מי היית מעדיף לשים על הקופה? זה פוחד מהשמש, חושב שזה השם, מוכן למות בשביל השמש, הוא חושב שזה השם, הוא מחפש את הקדוש ברוך הוא, רק הוא טעה בדרך, כמו הנוצרים, המוסלמים, הנוצרים, כולם מחפשים את השם, רק מה, בדרכים לא נכונות. זה לא מאמין בכלום. אז מה הקדוש ברוך הוא כל כך כועס על העובדי אלילים? הם הרי מחפשים אותו, הם חשבו עובדי כוכבים וכו'. אז מה אתה רואה מפה? מה אתה רואה מפה? ברגע שאדם חושב שמשהו פיזי הוא הקדוש ברוך הוא, משהו פיזי, זאת אומרת הוא אומר שהשם הוא מוגבל, כי כל דבר פיזי הוגבל על ידי מישהו. מישהו קבע לו את המידה, בדיוק. אז ברגע שאתה לוקח דבר, אומר זה השם, זאת אומרת השם הוא רק זה, זהו, יותר מזה זה לא, הגבלת אותו. אתה לא יכול להגיד, לכן ביהדות זה אבון גדול לדמיין את הקדוש ברוך הוא. כתוב, אל מי תדמיוני ואשווה. אין, אתם לא יכולים לדמיין אותי לשום דבר, לא לצורה, לא לאותיות, לא לצבע, לא לאור, לכלום. אסור לדמיין את הקדוש ברוך הוא, אסור לדמיין אותו בשום צורה. רק יודעים שזה מעל להבנתנו, זה דבר רוחני, לא יודעים מי זה, לא יודעים. אבל יודעים שהוא מנהל את העולם וכו'. הבנת מה רואים מכאן? שאפילו על דבר שהשכל מחייב, שהיית צריך להבין, יצירה חומרית, חייבת הייתה להיברא על ידי מישהו. אין יצירה לא יצרה. ואם החומר הזה, הפסל הזה, זה האלוהים שלך, לא מגיע לך לחיות. ככה השם אומר. למה? השכל מחייב, מחייב שזה לא יכול להיות השם. אבל אני אומר, עדיין, בסדר, יש לנו עסק עם מטומטם, אבל רשע הוא לא, הוא לא רשע, הוא מחפש את השם. מה אתה רואה מפה? שאפילו... יותר גרוע מזה מהגיל מכל הדברים האלה. אתה רואה? כן, לא, לא. שניהם באותה רמה, זה מחלל שבת, זה עובד עבודה זרה. תמיד בשולחן ערוך מדברים על שניהם בנשימה אחת. עובד עבודה זרה או מחלל שבת בפרסיה, תמיד הם הולכים ביחד. אותו עונש יש להם, אותו סוף, אותו הכל. אבל אני תמיד רציתי לטעון להגנתם של העובדי אלילים. לפחות הם מחפשים את השם. תמצא לי תשובה לזה. לא ראיתי לזה תשובה. ברוך אדוני לעולם. אמן.